כתוב בפרשת השבוע, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. ובספרי החסידות היו רומזים על זה, מה זה בכל שעריך? בשערים שאדם מתקשר עם העולם. דהיינו, הפה, האוזן ששומע דברים, העין שרואה דברים, האף שמריח דברים. על זה צריך לתת שופטים ושוטרים. פירוש הדבר, שאדם צריך להתבונן מה הוא משדר לעולם ומה הוא מקבל מהעולם. מכיוון שאפשר לשדר לעולם דברים לא טובים ואפשר לקבל מהעולם דברים לא טובים. כגון, העין יכולה לראות הרבה דברים טובים, יכולה לראות, והיו עיניך רואות את מוריך, לראות פני הצדיקים, לראות, לקרוא בתורה, לקרוא בספרי מוסר וחסידות, בספרים קדושים, אבל העין גם יכולה להסתכל על דברים לא טובים. הפה יכול לדבר את דברים טובים, דברים של אמונה, דברים של חיזוק, דברים של עידוד, אבל גם אנחנו יודעים שהפה גם יכול לדבר ולהוציא דברים לא טובים. אותו דבר גם לגבי האוזן, מה לשמוע? האם לשמוע דברי תורה ודברי חכמים, או לשמוע לשון הרע ודברי הבל ושטות? על זה הפרשה אומרת, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, בשעריך שלך עצמך, דהיינו, שזה העיניים והאוזניים והאף והפה, צריך לשים שופטים ושוטרים לראות מה אנחנו משדרים לעולם ומוציאים מתוכנו לעולם, בעיקר על ידי הדיבור, וגם מה אנחנו מקבלים מהעולם. פירוש הדבר שהפרשה מגלה לנו שיש לאדם כוח לשים לב, להגביל את ההתקשרות שלנו עם העולם. וגם מרמז לנו הפרשה שיש בזה שתי בחינות, שופטים ושוטרים. שופטים זה ההתבוננות שלנו, מה טוב ומה רע. מה טוב לדבר, מה רע לדבר. מה טוב לשמוע, מה רע לשמוע. זה הבחינה של השופטים. הבחינה של השוטרים זה, התורה מגלה לנו שיש לנו כוח להגביל את זה. פירוש הדבר שאנחנו יכולים, אם לא היינו יכולים לשלוט על זה, אז היינו יכולים אולי להתבונן, אבל לא היינו יכולים לשלוט על זה. זה שיש שוטרים, התורה מדברת על שוטרים, פירוש הדבר מקיימים את דבר השופטים. יש לנו כוחות בנפש שנקראים שוטרים שיכולים לקיים את מה שאנחנו קבענו והבנו שהוא טוב או רע, לקבל את הטוב ולדחות את הרע. ובאמת כמעט כל מלחמתנו בעולם הזה זה על ידי הבחינה הזאת. כי האדם מתמודד כל יום, כל אחד מאיתנו, כל הזמן מגיעים אלינו הרבה דברים טובים, אבל מגיעים אלינו גם הרבה דברים לא טובים. לשים לב, להבחין בין הטוב ובין הרע, להתחבר ולקבל את הטוב ולשדר את הטוב ולדחות את הרע. אין בקבלה ואין במה שאנחנו מוצאים החוצה. לפעמים יש כבר בגלל הרגלים, בגלל מידות, בגלל תאוות שיש בתוכנו, יש דברים שאנחנו מרגישים שאנחנו כבר לא שולטים על זה. כגון, אחד מהשערים זה העיניים. וכמה קשה לקיים את מצוות התורה ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. העין כבר מורגלת להסתכל. ויש בזה כידוע כוח כל כך גדול להסתכל ולטור ברחוב, שאדם הולך 100 מטר ברחוב, הוא כאילו הולך, כאילו יש לו איזה מצווה לראות כל מי שהולך ברחוב. לא לפספס אפילו דמות אחת שהולכת ברחוב. לכן כל הזמן העיניים טרות לראות כל אחד וכל אחת שהולכת ברחוב. ואידך זיל גמור להבין את כוונתנו. והתורה אומרת, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. כאשר האדם רואה שהכוח לראות, להסתכל, לדבר או לשמוע דברים לא טובים, הוא יותר חזק מאיתנו, צריך לדעת שגם על זה יש עצה. והעצה היא לבקש מהקדוש ברוך הוא סייעתא דשמיא. מה שאנחנו יכולים לעשות, לדחות את הרע, ודאי שאנחנו חייבים לעשות את זה. מה שאנחנו יכולים לקרב את הטוב, ודאי שאנחנו חייבים לעשות. אבל באותם בחינות, באותם מקומות ומצבים שאנחנו לא יכולים, צריך לדעת, אנחנו לא יכולים, אבל הקדוש ברוך הוא יכול. לכן העצה היא לבקש ממנו, תחזק בתוכי את השופטים ואת השוטרים, תן לי את הכוח לראות טוב ולעצום עין מהרע. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.